יום האישה הבינלאומי הוא יום מאבק הנשים בכל העולם לשוויון, למען זכויות. נשים פמיניסטיות שמאמינות בזכויות אדם אמורות ויכולות וצריכות להיות סולידריות עם כל אישה שחיה בכיפוח, באי צדק ובמציאות מאוד קשה. נשים בפלסטין לא יכולות לנוע, נשים לא יכולות להתפתח, נשים... הזכות הבסיסית למדינה, הזכות הבסיסית לחיים בחופש לא קיימת. כיבוש מובנו, גזילת הכספים, לבנות התנחלויות, התנחלויות המוקמות על השטחים הפלסטינים, לבנות את הגדרות שמפרידות בגזענות בינינו לבין אחיותינו הפלסטיניות מהצד השני של הגדר. לדבר על חברה פטריארכלית גברית זה גם לדבר על חברה מיליטריסטית שדורסת על עם אחר ועל זכויות של עם אחר בהקמת המדינה שלו. יש קשר בין כיבוש לבין עוני בתוך המדינה. יש קשר בין כיבוש לבין רצח של נשים בתוך החברה שלנו ואלימות כלפי נשים בתוך החברה שלנו. אנחנו מסרבות להתעלם מהסבל של נשים מעבר לחומה הזו. אנחנו מאמינות ביכולתנו לפרק חומות, את החומות הפיזיות שבינינו, ולהבטיח עתיד צודק ושפוי לנשים הפלסטיניות והישראליות.